בת 100, פשוט נגיד את זה. בת 100 עברה ניתוח להוצאת גוש במעי בגודל אשכולית. ויום אחרי שתתה צ'ייסר קוניאק, היא איתנו, יוכבד אהרונסון, שלום. שלום וברכה לה. ואיתנו גם מי שניתח אותך, הפרופסור חנוך קשטן, מנהל המערך לכירורגיה בבית החולים, שלום גם לך. שלום וברכה. טוב, נתחיל איתך, יוכבד, כמובן נשאל אותך קודם כל, מה שלומך? כן. יפה, תודה. איך את מרגישה בימים שאחרי הניתוח הזה? איך אני מרגישה? אין לי כאבים, תודה לאל. קצת עייפה, קצת הרבה, אבל זהו, והכל בסדר. תשמעי, אני גם עייפה, ואני לא בת 100 ולא עברתי ניתוח, אז מצבך מאוד טוב. טוב, פרופסור קשטן, בוא ננסה להבין, מה זאת אומרת גידול בגודל אשכולית במעי? זה גידול גדול, שנמצא שם כבר כמה חודשים טובים, אם לא למעלה משנה. הסימפטומים הופיעו באמת לפני הרבה זמן, אבל גברת אהרונסון לא עברה שום ברור משמעותי, עד שזה גדל והתחיל להיות מאוד מפריע לה, ואז בדקנו אותה, עשינו את ה-CT שאתם רואים פה ורואים שם בצד ימין למטה את הגוש הזה שיושב ליד העצם של האגן, שמקורו במעי הגס, ועשינו לה הערכה מקיפה לפני הניתוח, וניתחנו אותה. תשמע, לעיניים של הדיוטות כמונו, זה נראה די מלחיץ. בסך הכל, אישה בגיל 100, שאומנם בריאה יחסית וצלולה, ותכף נשאל אותה עוד קצת שאלות, אבל עדיין, מצב בריאותי של בת 100 זה לא מסוכן? א', זה מלחיץ, גם אותנו זה ילחיץ, אני מודה ומתוודה. ב', אנחנו כבר לפני למעלה משלוש שנים, בגלל שאנחנו יודעים שתוחלת החיים הולכת ועולה בצורה מאוד מהירה, והרבה מאוד אנשים מעל גיל 80 לדוגמה, נזקקים לטיפולים רפואיים, לניתוחים, לטיפולים אונקולוגיים וכדומה, הקמנו לפני למעלה משלוש שנים בבלינסון מרפאה משולבת לגיל המבוגר, שבו באמת אנחנו מעריכים את האנשים האלה מבחינה רפואית, מבחינה קוגניטיבית, מבחינת היכולת שלהם לעמוד בניתוחים, ואם הם יכולים וקשרים לעמוד בניתוחים, אז הגיל עצמו, המספר הכרונולוגי, לא צריך לעבוד שיקול בנושא הזה. טוב, אז נשאל אותך, יוכבד, שכאמור, את מרגישה הרבה יותר טוב, איך הגגת את תוצאות הניתוח ואת זה שהכל עבר בשלום? תודה לאל, שאלי את הפרופסור, מצידי זה מעל שלום. הוא גם צנוע מאוד, הוא גם ניתח אותי עוד משהו. אז לא ניכנס יותר מדי לפרטים רפואיים, נשאיר לכם גם משהו, קצת פרטיות, אבל יוכבד, שמענו ששתית צ'ייסר קוניאק. ברור, אני לפעמים שותה, אני אוהבת כוסית. מעולה, מעולה, אנחנו מפרגנים, אנחנו בעד. אוקיי. טוב, יוכבד. אשמח לריח אותם. אז הנה, אנחנו לדעתי מוזמנים ליוכבד לקוניאק, אנחנו באים. יוכבד, תודה רבה לך שהקדשת מזמנך ודיברת איתנו, פרופסור חנוך קשטן הצנוע, תודה רבה גם לך. תודה רבה, יום טוב.